אנחנו נסיים בחודש ניסן, שזה למעשה ראש החודשים, וזו ההתחדשות הכי גדולה. היום, ביום הזה, יורדת התחדשות הכי גדולה לעם ישראל וגם לעולם כולו. כיוון שזה ראש החודשים. ראש השנה לעשר התרות. כן, בסדר, זה עכשיו מאוד חשוב. לכן אנחנו, במוסף, יש את השמות שאנחנו אומרים ברוך אתה השם וקדש ישראל וזמנים, יש את הזה של י' כו', שזה מעשה השפע הכי גדול שיורד היום. לכן קוראים לזה התנחות שמיים ותגל הארץ, שם זה נמצא בזה. צריך לדעת שבאמת הצד השם יתקום. עם ישראל, אנחנו בחודש ניסן, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, והקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לו עם, שהוא יהיה הלב של העולם ויהיה המוח של העולם. וממנו ברכה באה לכל העולם. יש כאלו שחושבים שאם יצירו את האדם של עם ישראל, אז הדבר הזה הוא לא יעבוד. אז אני רוצה לחדש להם שקדוש ברוך הוא לא נמצא בפנסיה ולא בפנסיה מוקדמת. קדוש ברוך הוא עושה את הדברים שלו, והוא מנהיג את עולמו. ודעת תבונות, אתמול בדיוק היה לנו שיעור בעניין הזה, אומר דעת תבונות, הרמח"ל, אומר, מכיוון שקדוש ברוך הוא בחר בנו כל העמים, יש לנו את היכולת, יש לנו את היכולת להשפיע ולהוסיף טוב לעולם, או חס ושלום הפוך. אצל האומות העולם אין להם את הדבר הזה. הם יכולים להפריע, ומי שיפריע, אז הקדוש ברוך הוא מתחשבן איתו. אנחנו רואים בשני נקודות חשובות. לפני שלושה שבועות דיברתי פה על העניין של רעידת אדמה, שלפי התלמוד הירושלמי, הוא אומר שרעידת אדמה היא באה לעורר את כל העולם כולו לגבי נושא של בית המקדש, שהוא עדיין לא בנוי. כיוון שכשבית המקדש לא בנוי, הדבר הזה הוא חיסרון מאוד גדול לעולם, לא רק לעם ישראל, אלא לכל העולם כולו. הדבר השני ששייך כאן להגיד, שכל הנושא של מערכת משפט, מה שיש, אנחנו רואים מצד שלנו, אנחנו רואים איזה דברים הזויים. צד השני הם אומרים הזויים, אבל צריך לדעת שעם ישראל יש לו שתי קומות. יש לו את הקומה החיצונית, הסתכלות חיצונית שכלית, אבל יש לו את הקומת הקודש. ומצד הקומת הקודש היא קומה עליונה, כדי כך שרב קוק אומר, הסתכלות בצורה שכלית היא אחד מרבבית מכל ההסתכלות של הקודש. אז אנחנו צריכים לדעת למעשה, עם ישראל צריך להתאחד, להעלות את שני הקומות, את קומת הקודש ואת קומת הזה, ובעזרת השם, אין בזה שום ספק שעם ישראל הולך לקראת התגשמות הגאולות וכל הדברים הטובים שצריכים להיות בעם ישראל. לכן אנחנו, היום אנחנו כבר מתחילים להרגיש את ריח של קורבן פסח שיש פה. אנחנו לא נצליח להספיק, אז בינתיים, בעזרת השם, אנחנו מקווים. אבל תדעו לכם שכל אלו שמנסים לפעמים לקפוץ ולעשות כל מיני דברים, זה כדי להגיד לעולם שברגע שפה יתקיים קורבן פסח או קורבנות, יהיה טוב לכל העולם, לעם ישראל ולכל העולם כולו. כי הברכה היא באה מפה והיא באה רק דרך עם ישראל. לכן, זאת הקריאה. ודבר אחרון שאמרתי גם לפני שלושה שבועות. היום התחיל החג של המוסלמים, ובאמת, כי בתפילה יקרא לכל העמים, וזה בסדר. כל אחד יכול לבוא, אבל לא לחלל את המקום. מי שמחלל את המקום, מידת הדין מתוחה נגדו. צריך להיזהר. בדברים האלו לשמור ולתת לכולם את החופש הפולחן עד שבעזרת השם יבוא גואל, הקדוש ברוך הוא יחליט שיבנה את המקדש ויעשו את הדברים, ואנחנו בינתיים מקדמים את זה כשאנחנו עולים מכאן. רק במקומות המותרים. במקומות המותרים, וכשפניהם אל הבית ולא אחוריהם אל היכל השם. את הדבר הזה, אבל כמובן שהם מסכנים את עצמם. אנחנו מקווים שבעזרת השם אנחנו נזכה להקריב כאן קורבן פסח, לבנות את בית המקדש ולעלות כאן לזבוח, ובעזרת השם אנחנו נבוא ונראה מן הזבחים ומן הפסחים, אמן כן יהיה רצון. אמן.